אחיי וידידיי, שבוע טוב, שבוע מבורך, הרב שרון היקר שלנו, החברים האהובים ששותפים איתנו מדי שבוע וזוכים להצטרף, שיצטרפו מיד, ברוכים הבאים בשם השם. ימים חשובים מאוד לעם ישראל, ימים שכל עם ישראל על כף מאזניים, כי עת צרה היא ליעקב, אבל בעזרת השם וממנה ניוושע, וניוושע מהר ולאלתר. נזכה מהר מהר לראות משיח צדקנו, בא וגואל אותנו באהבה וברחמים. ימים מאוד מאוד עדינים, לכאורה על הפרק זה עזה, אבל אנחנו מבינים שזה הכסף הקטן, למרות שגם הוא גדול מאוד, אבל זה החלק הקטן. וזה ימים שמתחיל להתעורר ולהתבשל כל העולם למלחמת עולם, שמתוכה ינבע משיח צדקנו. וכאן הנקודה המרכזית שלנו, להיות ערוכים ומוכנים ולא לפספס את הזמן, לא לפספס את היעד ולא לפספס את המקום, להיזהר מכל נדנוד של העבירה, מכל נדנוד של עוון ומכל נדנוד של חטא, להרבות כמה שיותר בזכויות, ולזכור אם עשינו מצווה וזכינו לעשות צדקה או לימוד תורה או תפילה או כל מעשה חסד עם יהודי, זכינו לקרב את הגאולה בעוד צעד, זכינו להטות את הכף של כל עם ישראל לעוד זכות ולטובה ולברכה. חס ושלום אם עושים עבירה או חטא או עוון או גלישה למקומות לא טובים או כל כיוצא בזה, איתנו לא רק את הכף שלנו, את הכף של כל עם ישראל לחובה, חס ושלום. כרגע הנקודה היא שעם ישראל זקוק לים של זכויות בבנק הזכויות, וכל מה שאדם יעשה למען כלל ישראל יבורך. הזמן הדין עכשיו, וכל מה שנרבה זה זכות למען כלל ישראל, ואנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שירחם עלינו, וצריכים להרבה רחמים, צריכים להרבה רחמים. אנחנו רואים בפרשה הקדושה שנקרא בשבת, פרשת תולדות, שרבקה אמנו הצדקת מתלבטת עם ההיריון והיא לא יודעת לאיפה היא הולכת. שמגיעה לבית כנסת הוא בא ומפרקס לצאת, עוברת ליד מקום של עבודה זרה והוא מפרקס לצאת. היא אומרת, מה זה? זה יהודי צדיק או גוי? מה זה חצי חצי הזה? מה זה ערבוב הזה? ויאמר אדוני לה, נאמר לה ברוח הקודש על ידי שם ועבר הצדיקים, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך יפרעו, יעקב ועשיו. יעקב אביהם של ישראל, ועשיו אבא של כל הגויים הרשעים. הרבה סבל סבלנו בגלות הזאת מעשיו, אבל ברוך השם שגם זה מגיע לקיצו. אתם יודעים ומכירים, לפני שנר נכבה, הלהבה קופצת. זה הקפיצות האחרונות שלו עכשיו, אבל צריך לעשות הכל לעבור את זה. אישה עברה הריון שלם, הגיעה ללידה, צריך כוחות ללידה. אנחנו באמצע הלידה, אנחנו לא לפני לידה, אנחנו באמצע השלב של הלידה. הראש מבצבץ וצריך לגמור את התהליך ולגמור את הנכון, וצריך שיגמר לטובה ולברכה, וכל עם ישראל חיים בריאים ושמחים וראויים כל עם ישראל להיגאל עם כמות האיסורים העצומה שעברו ועובר עליהם. ועכשיו צריך רק להרבות בזכויות ולהכין את שאר ההכנות לגילוי אורו של אדוננו מלך המשיח בקרוב ממש.
So the rabbi wanted to start off with blessing us to have a good week, a blessed week, that we are his partners in learning every single week. We are currently going through some very difficult times, the nation of Israel. We are literally on the balance between fighting for our lives. But as the Pasuk says, that there's a problem or a struggle that Yaakov goes through, but from that struggle, he's going to be, the sin will come, and the fast, and the salvation will come through Mashiach. That is going to come with love and with mercy. We are in very delicate days nowadays. What we're seeing right now is just a small part of the final redemption. What we're seeing now in the Gaza Strip, we are going to enter a world war that will yield the coming of Mashiach. And because we're in these very delicate times, a person has to be very careful with his time and the place where he's at, the mental space that he's at. So be very careful from sinning, has to be very careful from doing any sort of transgression, and to increase all merits. A person should increase charity giving. He should increase Torah learning, increase prayer. By doing that, the whole nation of Israel will merit to a good resolution. When a person is finding himself not in a proper place, when he's finding himself in places that are not going to yield the service of charity, Torah learning, or prayer, he should get out of there immediately. Because right now, not only does the individual need these merits, but the whole nation of Israel need these merits during these sensitive times. And we should increase our charity giving, our Torah learning, and our prayers. This week's parasha, Parashat Toldot, it speaks of Rivka, who was totally confused by her pregnancy. She had a weird interaction during her pregnancy, that when she would pass by a place of worship, a synagogue or yeshiva, the belly would kick. And when she passed by a place of idol worship, her belly would kick up. And she was confused. What am I bearing? Am I bearing a righteous baby, or am I bearing a Gentile or a wicked child? What is this half and half that is going on over here? Or do I have one child who's half righteous and half wicked? So by way of divine providence, by way of Ruach HaKodesh, she was able to get the answer from Shem and Ever, the issue of Shem and Ever. But they told her, there are two nations in your womb. And in the children of Yaakov and Esav, Yaakov will be the father of the Jewish people, and Esav will be the father to the wicked nations of the world. Now, even though that she suffered through this pregnancy, she knew that eventually it will come to an end. And just like we are suffering right now, eventually all this suffering will also come to an end. And we'll go back to living a life, a healthy life, a happy life. We'll be redeemed by Mashiach. And in the merit of all these afflictions that we're going through, this will wake up the hearts of people and the coming of Mashiach for the final redemption. That's why it's very important right now to increase our merits, to increase our service of Hashem, and prepare ourselves for the coming of Mashiach. אנחנו מוצאים בהמשך הפרשה, אחרי שכבר נולדו התאומים של יצחק ורבקה, יעקב ועשיו, והגדלו הנערים, ואז בעשיו יצא ידי שדה, ויעקב אשתיו יושב אוהלים. הגיעו לגיל בר מצווה, נפרדו דרכיהם. יעקב קיבל לעבור תורה ושקד באוהלה של תורה. עשיו יצא לעולם, אומר רש"י, אותו יום של הבר מצווה עשה 5 עבירות, אסר אישה על בעלה, רצח את הנפש, ועוד כמה דברים קשים שלא כדאי לשומעם. אבל רואים איפה נולד הגזע שממנו יצאו כל הגויים. לפתוח את החיים, יום הבר מצווה,
עם רצח, לרצוח ולאסור אישה על בעלה, וככה 5 עבירות מאוד מאוד חמורות שעשה אותו יום, גנב וחמאס, דברים קשים מאוד, ומשם בחר בדרך של פשע, והתקדם. היה מתאמץ בדבר אחד של כיבוד הורים. היה תימה שיצחק היה מקרב אותו, אבל אומר אבא הקדוש הרב יורם, יצחק ראה ברוח הקודש שהרבה חלקים מהתורה שבעל פה נמצאים אצל עשיו. רבי מאיר בעל הנס מזרעו של עשיו עתיד להתגייר מנירון קיסר. שמעיה באבטליון העמידו תהילל בשמאי בני גרים מנירון קיסר. רבי עקיבא בן יוסף אביו יוסף היה גר. ובכן זה הדרך הרבה צדיקים שחלקים חשובים מהתורה עברו דרכם והם דווקא נולדו אצל עשיו, ועל זה שמר עליו יצחק. והנה הגיע יום גורלי, יום אחריה, ליל הסדר, יום י"ד בניסן. יצחק קורא לעשיו, הוא אומר לו, מצווה אותו לצוד לו 2, להכין לו 2 כבשים, אחד כנגד קורבן פסח ואחד כנגד קורבן החגיגה. והנה יעקב עוסק בתורה, אמא שלו קורא לו דחוף. אמא רבקה אף פעם לא מפסיקה מלימוד תורה. יעקב אומר, אם אמא קורא לי, זה ודאי דבר דחוף. והיא אומרת לו, הנה שמעתי שאבא שלך ציווה לאחיך עשיו להביא 2 גדיי עזים טובים. עשיו יצא לשדה לצוד את הגדיים האלו, והיא ראתה שכל העתיד של עם ישראל תלוי בזה. היא אמרה לו, כך מהעדר שלנו של הבית. למה? בהסכם שלי עם אבא שלך בנידוניה נתן לי כל יום 2 כבשים. לא לקחתי אף פעם, כך יהיו. שחט אותם, בירך על השחיטה, הכין אותם יחד עם אמא שלו, שעה שעתיים מגיש לאבא שלו צלי חם, טרי, מיין ישן, שהגיע מגן עדן, 4 כוסות, ופחד מהשקר. צדיקים לא יודעים לשקר. אומר רבי נחמן כלל, מי שלא פוגם בברית לא יודע לשקר. מי שמשקר זה רק מי שפוגם בברית. אתם יודעים, מעניין מאוד, אמרתי לאחד מהחברים שבוע שעבר, שבזוהר הקדוש לא כתוב פגם בברית. הזוהר לא קורא לזה פגם בברית, קורא לזה משקר באות הקדוש. אות הקדוש זה הברית, משקר בברית. הוא לא אומר פגם, הוא משקר. השקר הוא תולדה של פגם בברית. ואדם קדוש אף פעם לא יצא לו שקר מהפה. וכאן יעקב לא יודע איך הוא עושה. אם הוא רוצה משהו ואיך אני אעשה את זה. ומצד שני רואה כל עם ישראל וכף מאזניים. ואז היא אמרת לו, קח בגדי עשיו בנה הגדול החמודות. מאיפה הבגדים האלו? עשיו רצח את נמרוד, וכשהוא רצח אותו הוא לקח את הבגדים שלו, והבגדים של נמרוד מאיפה? נמרוד רצח את קין, ובגדים של קין מאיפה? מהאדם הראשון. בגדי עשיו בנה הגדול החמודות זה בגדים שהקדוש ברוך הוא הכין להם אחרי שהם חטאו, וכל מי שהיה לובש אותם הייתה אמותו מוטלת על הבריות, והיו נכנעים לפניו כל הבריאה, והיו נהגים בו כמו מלך. וזה היה שעיר מאוד.
וככה הוא עשה. שהיה הולך לכיבוד הורים, היה שם את הבגדים האלו. אבל עכשיו הוא הלך לשדה, נשארו בארון. אז סומך על אמא שלו שתשמור לו עליהם. ואז הוא הלך והשתבח שמו לעד. יעקב שם הבגדים האלו. אבל העדינות של יעקב והצילות של יעקב אי אפשר להחביא אותה. מי שבן תורה אמיתי, עדינות הנפש שלו היא מעל כל גבולות. שהתורה מתחילה לחדור פנימה, מזככת את כל החלקים, מנקה, מטהרת ומקדשת את כל האפשרויות. ואז יעקב ניגש, ויצחק לא מבין. יצחק עיוור, העיניים לא רואות, האוזניים שומעות כפול, והאוזניים שומעות יעקב, עדינות של יעקב. אתה נוגע בו ידיים שעירות כמו של עשיו. הוא לא יודע מה עושים. ובסוף מברך אותו. אומרים חכמינו הקדושים במדרש, בבראשית רבה, שפעם התקבצו כל עובדי כוכבים אצל בלעם הרשע. שאלו אותו, אם הם יוכלו להתקרב לעם ישראל, עדיף או לא? אם יוכלו להיטפל לעם ישראל, לשעבד אותם, להתחזר עליהם, כדאי לו. השיב להם בלעם הרשע, לכו וחזרו, תסתובבו, תחפשו על בתי כנסיות ובתי מדרשות שלהם. אם תמצאו שהתינוקות של בית רבן מצפצפים בקולם, משמעים דברי תורה, אם תראו שהם עוסקים בתורה, לא תוכלו להיטפל להם. אתם לא תוכלו להציק להם. לא תצליחו בשום מבצע שתעשו. שכך הבטיחה יצחק אבינו, אביהם. ואמר להם הקול קול יעקב, בזמן שקול אור של יעקב נשמע בבתי כנסיות ובתי מדרשות, עם ישראל מתפללים, לומדים תורה, מקיימים מצוות, אין הידיים ידי עשיו. עשיו לא יכול להצליח בשום מבצע. לא פוטין, ולא אף אחד, ובטח לא הרשע הזה אחמדג'אן, ולא אף אחד מאף מדינה לא יכול להילחם לעם ישראל. אבל אם לאו, אם תראו שאף אחד לא לומד תורה ולא מתפללים, לא מקיים מצוות, חס ושלום הידיים ידי עשיו, אתם יכולים להם. כלומר, לפי דברי המדרש האלו, בדבריו שיצחק אבינו ליעקב, תמונה התרופה היחידה לכל האיסורים הקשים שאנחנו סובלים בגלות הקשה הזאת. אנחנו סובלים כל כך מכל הגויים הרשעים שמקיפים אותנו, זוממים עלינו רעות בכל רגע, ממש צמאים לדמנו. ישבו עם כמה ישמעאלים שבוע שעבר, עם כמה מחבלים, עם כמה תכלס שורה תחתונה, אין להם עניין אפילו בארץ ישראל. הם אומרים, אנחנו יודעים שארץ ישראל שלכם. בקוראן שלהם כתוב שארץ ישראל שלנו, אבל הם צמאים לדם. יש להם מגמה להרוג ולהרוג, לא אכפת להם למות, אין להם ערך לחיים, העיקר שיהרגו בדרך. איפה שמעתם על דבר כזה? וזה לא רק של הישמעאלים, זה של כל הגויים. אלא שיותר מסתירים את זה, יש פחות מסתירים את זה. אל תחשבו שבניו יורק או במיימי או בלוס אנג'לס יותר בטוח. בכלל לא. שהמכה מגיעה, היא ברגע מגיעה בכל העולם. מי שמחזיק אותנו, זה רק הקדוש ברוך הוא. ואתם תראו שהשלב הבא שיקרה, שכל העולם יהיה נגד עם ישראל, אבל ברגע כל עם ישראל מתאחדים, ברגע יוצאים 10 השבטים מהגלות, ומלך המשיח
מולך עליהם ועלינו, ובשעה גואלים את כל העולם. גואלים את כל העולם, ואז מקבץ נדחי ישראל. שנזכה לראות את זה בקרוב ממש. אבל עד הרגע שנזכה בקרוב שזה יהיה, שלא יהיו יותר אבדות. הרבה חיילים יקרים שמו את חייהם. טוב, לפני שעה הלכו כמה חיילים. גם אתמול הלכו, האמונות הולכים הרבה. יהודים קדושים, בעלי משפחות. צריך לעשות הכל להגן על עם ישראל. פתחתי היום שעם ישראל צריך בנק של זכויות. בנק של מצוות, בנק של לימוד תורה, בנק של תפילות, בנק של צדקות. כל מה שאדם יכול, כל מצווה שאדם עושה, הוא מטה את כל העולם לכף זכות. את כל עם ישראל, בכל מקום שהם, לכף זכות. בזמן הזה אסור להחריש, בזמן הזה אסור לשבת דוממים. זה המקום וזה הזמן להתעצם, להתאמץ ולעשות הכל כדי שיתקדש שם שמיים, ושנעבור את הימים האלו בקלות ומהר, נזכה לגאולה שלמה ברחמים רבים. אמן כן יהי רצון. In the continuation of the parasha, it talks about post-pregnancy, how the twins started to grow. And they came to a point where they had two different personalities. One was a man of the field, and one was an innocent boy that sits and learns in the tent. Esav was a hunter, and Yaakov was a learner. The Midrash brings that they actually separated in the time of the bar mitzvah. On the day of his bar mitzvah, Esav sinned 5 major sins. He took a woman, a wife of a person, and he had relations with her. He murdered, and a few more other things that were too graphic to describe at the moment. And we can see that on the first day of manhood, the 5 sins that he did, the 5 actions that he took, shows the source of who he is, shows the roots of that nation that comes from Esav, which is the root where all the Gentile nations come from. And this is how he started his life. He chose a life of crime. He chose a life of negative choices, even though he had a positive attribute where he honored his parents, but nevertheless, all his decisions were wrong. 𝐕 𝐷𝐚𝐻 says that Yitzhak, their father, by way of Ruach HaKodesh, knew that there are certain portions of the oral Torah that are found within the progeny of Esav. And because of that, he kept them close to him. Because from the progeny of Esav, we had spiritual giants such as Rabbi Meir Balanes, Shemaya V'Avtalion, Rabbi Akiva ben Yosef. And these are important portions from the Torah that come specifically from the genealogy of Esav. And this is why he kept him close to him. This is why Yitzhak kept a relationship with his son Esav, if it was warranted. She interrupted his learning and asked him to bring 2 young goats that she can shech and offer them as a dinner to his father, because she knew that what's happening at this very moment is the entire future of the Jewish people is hinged on this action. And as a matter of fact, the reason why she asked him to take 2 sheep from the livestock is because during part of her dowry, when Yitzhak was courting Rivka, he would give her 2 sheep every single day. So she was taking for what belonged to her. So they went ahead, they shechted and they cleaned. And after an hour or 2 of cooking and preparation, the offerings, the meat, and the 4 cups of wine
and the smell of Gan Eden was presented at that meal for Yitzhak. Yaakov was worried about one thing, that he did not want to lie to his father. But one rule of thumb that the rabbi is sharing with us is the only person who's able to lie is somebody who damages his brit. Because anybody who damages a brit kodesh, the side effect of that is that he becomes a liar. As a matter of fact, a lie is the offspring or the byproduct of somebody who damages or doesn't protect his brit. Furthermore, we know that Yaakov came wearing these bigdei hamudot, these special garments, and these special garments actually belong to Esav. However, how did he get these clothing? Esav murdered Nimrod. Nimrod is the one that also killed Cain. And Cain got these clothes from Adam HaRishon, and Adam HaRishon got these clothes from a Kadosh Baruch Hu that he prepared for him after he sinned. So we see that this passing down or this taking of these garments went down all the way to Esav. And these special clothing is once you adorn these special garments, every single creation bows or becomes submissive to a person who is donning them. Now these clothing were left in the closet because Esav was going to hunt in the field, so they were available in the closet for Yaakov to don them. Now, when Yaakov wore it, even though that he was wearing the clothes that belonged to Esav, you couldn't mistake the fact that Yaakov, he was a gentle soul. It's something that was very hard to conceal, because when a person is a Torah learner, the Torah sanctifies and makes a person more refined. And by him getting to this point, he was a complete opposite of his brute brother. When Yaakov went over to his father Yitzhak, keep in mind that at this very moment Yitzhak is blind. And when a person is blind, his other senses get magnified, get multiplied. And his hearing was 2 times better than it was before. So when he hears the voice, he sees it as a distinct difference between the voice of Yaakov as he portrays himself as Esav. And also when he touches his hands, he sees that he's hairy. And he saw that there's something that is off over here. Chazal in Midrash Bereshit Rabbah bring a scenario where the nations of the world came to Bilam Rasha. Bilam, who was sort of the evil prophet of the Gentiles, and they came and they asked him, should we get close to the Jewish nation? Is this a good advice, yes or no? Should we be wicked to them? Should we enslave them? And he gave them the advice that they should not interact with the Jewish people. They will have to go back and they will have to shy away from this ideology or from this thinking, because you would first have synagogues on the places of worship. If you see by places of worship that there's children that are learning Torah, or you hear the voices of prayers coming out of those synagogues, don't touch them, you will not succeed. And this comes through the promise of Yitzhak, of what he said was sort of questioning his son Yaakov, when he saw that the voice was a gentle voice like a Torah learner, like Yaakov, but the hands were hairy hands like his son Esav. And he said the famous saying of Hakol Kol Yaakov Vayadayim Yedei Esav. He says that the voice is the voice of Yaakov, but the hands are the hands of Esav. And from here we learn a general rule that when the Jewish people are in prayer, they have the upper hand, and the hands of Esav have no control. Not a single person, not a single nation, not a single country can control us when Hakol Kol Yaakov.
when our voice, when our prayers, when our Torah learning is active. That's why right now the call to action is to pray, to learn Torah, in order for our enemies not to succeed. We know that the evil Gentiles that are surrounding us at the moment in the land of Israel, that are bloodthirsty for Jewish blood, are looking for our demise. And what is our protection plan? What is our way of overpowering them? It's the classic formula of 𝐸 Yaakov, that when we pray, when we learn Torah, that's when our strength comes to be, and they cannot take a hold over us. As a matter of fact, as they're trying to take over the land, even in their own Quran, it's written that the land belongs to us. But you should know that you could be sitting in New York, you could be sitting in Miami, you could be sitting in LA. When the hit comes, it comes for everyone in the world. The only one that's going to be protecting us is God. He's the one that's going to be holding us from all these catastrophes. Because when the time comes, you'll see that the tide is going to change, and you will see that soon the whole world is going to be against Israel. It's not going to be what we're experiencing today. There's going to be a shift where the whole world is going to be against the Jews. And not only and that's going to trigger the beginning of Mashiach, as it's already started. And when that comes, when the whole world turns on the Jewish people, then the final redemption will continue to unfold, where the 10 lost tribes of Israel will come out of hiding from the diaspora. Mashiach will reveal himself, and in a combination with the 10 lost tribes and Mashiach, they'll be able to redeem all the Jewish people in an hour. And then there will be the gathering of all the Jewish people from the four corners of the world, and we're all going to be together. And in order for us to achieve this, in order to achieve that we have living in our land, living in our holy land, with our holy children, with our families, and all of us will be protecting the land of Israel, is when you, yourself, and your children are all partaking in prayers, acts of kindness, and performing of mitzvot. Because every single mitzvah has the power to tilt the scales in our favor. Every single mitzvah has a power right now to bring us closer to the redemption and to make a real difference on the outcome of this war. You're not allowed to sit idly around and let a moment pass. This is not the time to waste your time. This is the time to take every single moment and to tip the scales in our favor, to do everything possible in order to sanctify the name of God, to sanctify the heavens, in order for us to merit to a quick and hurried redemption.